¡Ay! ¡Que viva la música! ¡A gozar conmigo! ¿Qué? לפני 70 שנה נולד לו תינוק צעיר ושמו הוא מריו הוא בן לפלורה ולחונה מבואנוס איירס ארגנטינה המשפחה חמה אוהבת כזו שמחה ומנוקדת בבית ניחוחות רבים של הסד ומשרמת רבים איזה נוסטלגיה של תקופה תקופה כדור כל כך יפה כמדובר באבא מריו מזל טוב אבא מזל טוב אבא שולחות לך את ברכותינו מתות עליך קשת לבותיך נחגוג איתך כולנו יחד שבעים פעם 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 ביתר תנועת הנוער הייתה לו אז תקופה של זוהר התחיל שם אבא כחניך והתקדם להיות מדריך היה בארץ לראשונה במכון למדריכים שנה לארגנטינה הוא חזר הקים אז בפוסדה סט ביתר ומי הייתה שם חניכה? זו אימא אסתר המלכה תמיד ביחד אחרי זה זוגיות מוצלחת שמנצחת, שמנצחת לעוד הרבה שנים רבות ושמחות פעם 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 כמו תיאדורו ממיטה איי! ממוס אגוסר עם תינוקת בת שנה עושים מהשניים עלייה הם מתמקמים לראשונה במרכז קליטה בנתניה משם עברו לירושלים עוד עסקים והתערפו החתנים כי אל התחום אליו נכנסנו זה בזכות מריו זה בזכות מריו הספקים אותם מכרנו זה בזכות מריו זה בזכות מריו והקשרים עם כל הבנקים זה בזכות מריו זה בזכות מריו בכל מקום השם של מריו עולה פום פרום פום פום קומי ריבו קליאטה קנטה קומיגו איי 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 אסטרונומי פעל בתחום הפילנטרופי עודד עליה והתנדב בהתאחדות עולי אמריקה נתן את הלב ארגנטינה! פעל למען במלוא המרץ להעלות עולים לזור הארץ דאג הוא לחיזוק המדינה הוא ציוני בלב ובנשמה ואז בשנת 85 מה קרה? נו תנחש! נסענו כל המשפחה לבנצואל הבישולים שולח לנו תבשילים מזמין באינטרנט החפשות פותר בכל מחשב את הבעיות אלוף הפיצות הביתיות ללא גלוטן כאלה טעימות אבל תודו אחי אחי מכין הסעד עולמי הריגו! שלום לך היום כולנו מזל טוב זגת מזל טוב זגת שולחים לך את ברכותינו מזל טוב זגת נחגוג איתך כולנו יחד שבעים נחגוג איתך כולנו יחד שבעים